אומני ציון. עם רדת ערב התגודדו רבבות מאזרחי ארץ ישראל על מנת לחגוג את המאורע ההיסטורי. איווה, אדבח אל יהוד. איש ואישה הקדימו את הקץ על עמל יומם והעלו בארגה זיכרונות מן התקופה ההיסטורית. יומני ציון. היום אנחנו חוגגים לבלפור ידידנו לורד ג'יימס ארתור בלפור, ארתור ג'יימס צריך לומר, בלפור שהצהיר את הצהרת בלפור. בלפור היה אוהב ישראל, פילושמי, היה בברית, אצל הבריטים תמיד היה אנטי ופילו. למשל, אורד וינגט שהיה אובנו הגדול והיה קרוב משפחה, בדוד שלו היה לורנס איש ערב, שאהב את הערבים ושנא אותנו. חשבתי מהנדוד שלך. לא, אני לא. חשבתי שגם הוא קרוב משפחה שלך. אני חשבתי, בדקתי, אבל היום לראש הממשלה נסע במיוחד כדי לחגוג את זה בבריטניה, זה בהחלט אירוע מרכזי בתולדות הציונות, הלורד בלפור, בעקבות גם, כמובן, אינטרסים של מעצמות, אבל גם הרבה אינטרסים של מעצמות. רק ראש הממשלה נסע. וגם בגלל שחי... שמעון, שכחתי, גם שמעון, קודם כל שמעון נוסע ואז ריקלין. נתניהו התלווה לשמעון ריקלין לחגוג את... תשמעו חבר'ה, זה גם כי עזרנו להם עם הדינמיט, לא עם הדינמיט, זה דינמיט, זה אלפרד מבל, עם ה-TNT. מאוד שמח, כי זה אחת הסיבות שאנחנו פה, לא רק בגלל... אבל הוא הבטיח את הכל! לא רק בגלל התורה, ולא רק בגלל ההיסטוריה, אלא גם בגלל הפוליטיקה. אבל בלפור זה בגלל התנ"ך. זה נכון, אתה צודק? בלפור יישם את התנ"ך. תבין, הוא קרא בתנ"ך.